הורים מפקירים את הילדים שלכם. מפקירים את הילדים שלכם, אין לי שום מילה אחרת להגיד. אמרו לפניי ואני חוזרת ואומרת, יש כאן המון ארגונים, רוצים סייעת שלישית ובצדק, רוצים סייעות יותר מיומנויות ובצדק, רוצים פחות ילדים בגנים ובצדק. הגננות קורעות תחת הנטל הפדגוגי. איך אפשר ללמד 35 ילדים בני שנתיים ושמונה חודשים, שנתיים ועשרה חודשים, מי שמע לדבר הזה? העתיד שלנו אלו הילדים האלה, ואנחנו העתיד של הילדים האלה, בכאן ועכשיו. יותר מ-1,000 הורים לילדים בגילאים 3 עד 4 הפגינו במהלך חג הפורים בכיכר רבין בדרישה להוסיף סייעת שנייה בגני עירייה בהם 35 ילדים. ההורים הצביעו על כך כי ישראל ניצבת במקום האחרון במדינות ה-OECD ביחס של ילדים לגננת. אין להם ארוחת צהריים בשעה סבירה, אז בשעה 2 בצהריים הם לא יכולים לישון צהריים כי אין להם איפה, אין להם מקום לרחוץ אותם במידה והם פספסו כי הם עדיין לא גמולים כמו שצריך. זאת אומרת, המערכת בכלל לא מוכנה לקלוט ילדים בגיל הזה, ובעצם על זה המאבק שלנו. כ-340,000 ילדים בגילאי 3 עד 4 מתחנכים בגנים בישראל שהתקנים עבורם נקבעו לפני יותר מ-30 שנה והותאמו לילדים בגילאי 5. מומחים בארץ ובעולם ממליצים על יחס של גננת לכל 8 ילדים, בעוד בישראל היחס הממוצע הוא יותר מכפול ועומד על 17 ילדים לגננת. הילד שלי שיוצא מהגן, אני רוצה לראות אותו צוחק ושמח. אני רוצה לראות אותו מחייך ולא לראות אותו מתוסכל. השנה לבד רחצתי 4 פעמים ילדים בחצר הילדים עם צינור. אני כל הזמן אומרת, יש לי כלב ואני לא רוחצת אותו בצינור בחצר. למה אתם מסכימים שאני ארחץ את הילד שלכם עם צינור בחצר? אל תיתנו לאף ממשלה לעשות את זה. אנחנו כמעט ולא מגיעים תכנים בגלל שיש לנו את הבעיה של הלא גמולים. אני אומר לכם שבספטמבר הקרוב, בשנת הלימודים הקרובה, תהיה סייעת נוספת בכל הארץ בגנים 3-4. זו המחויבות. כל פוליטיקאי שיעלה יגיד לך כי השקעה של דולר בגיל הרך היא השקעה, היא רווח של 10 דולר מאוחר יותר, אבל מי סופר את הדולרים? כל שנתיים מתחלפת ממשלה.